יודעים שעתיד מפתיע ככל שיהיה. שיפטן תורן. שיפטן, איפה בנצי? העתיד מפתיע ככל שיהיה, מפתיע ככל שיהיה, ואני אומר לכם את זה ככהן, אתם יודעים שרב קוק אומר שכהן, הידיים קדימה, כי בסופו של דבר ובראשיתו של דבר, אתה שומע? האחראי על הקבוצות, אנחנו אנשי העתיד. אנחנו אנשי עתיד, מסתכלים קדימה. יחד עם זאת, עתיד מפתיע ככל שיהיה, הוא צומח מהעבר ומה הווה. ואנחנו מאוד מאוד מתייחסים לזה פה בכפר. נגיע לסיפור של הכפר, קיבוץ רוגז, ולי זה חשוב מבחינת רציפות תודעתי. אני אגיד שני משפטים על זה תכף. ביוד חשבן, אוקטובר 29, הגיע לנמל יפו, קבוצה של 10 חלוצים דתיים, חברי תנועת בחד, ברית חלוצים דתיים. לאחר שקיבלו הכשרה בחוות החקלאיות שהוא בכפרי אשכנז, בצן ורודגס. יפה. בדקתי אתכם. צעירים אלו עלו ארצה מטרה להקים יישוב חלוצי דתי שיתופי. המוסדות הלאומיים אישרו להם להקים מחנה זמני על מת צלוונדי ליד פתח תקווה, ושנה וחצי לאחר עתירתם החליטו החברים לייסד במקום את קיבוץ רוטגס. בעקבות החלטה זו עזבו את קבוצת החברים שהעדיף חיי מושב שיתופי והקימו בסמוך את כפר אברהם. ועל זה שמעתם כבר. קיבוץ רוטגס המשיך לקלוט חלוצים צעירים שעלו מגרמניה ומזרח אירופה. ליד מחנה האוהלים הוקמו מספר מבני קבע ומשק חקלאי. זה מבנה אחד שאתם עומדים מולו. ועוד מבנה זה חדר אוכל שניכנס אליו, ומבנה בראשית בכניסה לכפר יש עוד מבנה שכנראה אלה שלושת המבנים. זה שמעתי בתורה שבעל פה, אבל לפני שנתיים היה פה גם סיור של מחנה לימודי של בית ספר שדה כפר עציון עם אריה רוטנברג, והם אמרו זה שלושה מבנים מאז. הקיבוץ הפך להיות נקודת הכינוס ומקום ההכשרה של חלוצים דתיים שיצאו ממנו להקים קיבוצים דתיים חדשים, טירת צבי, שדה אליהו, בית שאן, רמת השרון וכו', כפר עציון והרי חברון. בחורף תשאלו הגרעין המייסד של קיבוץ רוטגס להתיישבות של קבע בשבילת החוב ונקבע שמו קבוצת יבנה, יבנה, קיבוץ יבנה, מה שתרצו. במקום התיישבו חברי שלוחות ואחר 3 שנים בתשד עבדו לפרדס חנה, ורק בתשח 48 הקימו את קיבוצם בית שאן. עכשיו, לי מאוד חשוב, מכיוון שאתם פה, שתבינו שזה זכות גדולה להיות על השורשים של קיבוץ רוטגס. ילדי יבנה וילדי כפר עציון לא פעם באים לפה ילדים, הם פה מתחילים משחק וכו' וכו'. יחד עם זאת, המקום הזה ב-44 קיבל משימה נוספת שנקרא מוסד עלייה. ולכן אנחנו ננוע עכשיו 2 מטר, ואז תוכלו גם להיכנס למקום שיש בו מיזום, נגיד כמה מילים, מי שרצה יישב יישב. אבל לפני כן, אנחנו עובדים עכשיו על גן של בוגר הכפר, בוגר מוסד עלייה בשם גדליה, גדליה פרמינגר. עכשיו אני מחזיק את זה, אני אתן לכם אחרי זה לראות את זה, זה חשוב לי. מאוד חשוב לכם ולנו בשנת ה-71 למדינת ישראל לדבר עליו, כי הוא נצר אחרון. למקום הזה הגיעו ילדים משום מקום. ותכף נקרא את הכפר הזה, ואז נדבר גם מה אנחנו עושים היום בכפר הנוער עמית פתח תקווה, אבל שם הראשון שלו מוסד עלייה. עצים יפים אבל? קבוצה קשוחה, לא מחייכת. בנצי, תן חיוך. בנצי, תכף נגיע לשיפטן, לסיפורי. אמירם. כהן. שתי טעויות בשלט. אוקיי, שתי טעויות, ונתקן. כתוב בצנרוד רוטגס, הייתה נקודה שלישית שקוראים לה גרינגסוף, שמשם עלו לארץ. אפשר לקבל את זה אחרי זה שנוכל לתקן את זה? שתיים, כתוב שם שנקרא שמו קיבוץ יבנה. לא נכון, אלא? לא נכון. נקרא שמו יבנה, ב-41. ב-48, אחרי שהקימו את העיר יבנה, אמרו, טוב, מה נעשה? רבי יוחנן בן זכאי וזה. ועדת השמות אמרה, טוב, נקרא לכם קבוצת יבנה. וזה נדמה לי המקום היחיד שהשם, המילה קבוצה, היא חלק מהשם הרשמי. המבנה השני של קיבוץ רוטגס, ממנו יצאו לא לקיבוץ יבנה, לקבוצת יבנה או ליבנה. עכשיו תעמדו עם הפנים לפה. המבנה השני זה המבנה הזה. אנחנו עם המבט מזרחה, אתם תראו שבעצם אנחנו לא רואים את כביש 40, רואים את אותו מבנה עם החלונות. ברשותכם אני קורא, בסדר? זה אני כתבתי, אז מי שאחרי זה ימצא בזה טעויות, זה הסמל משמאלי, זה הסמל משמאל, זה של מוסד עלייה, מימין זה רשת עמית.
תמונה צולמה מהמבנה של רודגס פה למעלה, והמעגלים הם מעגלים שצולמו כנראה ב-44-45. פעם אמרו לי שזה צולם שיהושע בכר זכר צדיק לברכה חזר, הוא היה רווק כשהוא התחיל לנהל את המוסד החינוכי, כי היה מנהל החינוכי, הוא חזר מהחתונה, אז רקדו, מישהו בוגר אחר אמר לי אחרת, זה עם ישראל חי, אתם יודעים שתמונות, אבל זה סיפור של ילדי הכפר. מוסד עלייה לימים כפר הנוער עמית פתח תקווה נוסד בתשד 44, זאת אומרת מ-36 עד 44 מה היה פה? הכשרת קיבוצים. אז תשימו לב, בחד, ברית חלוצים דתיים, זאת אומרת מ-29 מתרחש פה הכשרה, מדהים, לכן זה חשוב, מתרחש פה תהליך של הכשרה, כי כפר נוער זה גם הכשרה. הם הקיבוצים הדתיים, הכפר הוקם ביוזמת הסתדרות נשי המזרחי בנשיאותה של הגברת בתיה גוטסרט, עליה שלום. לפני 8-9 שנים נודע לנו שלבתיה אין ילדים, ואנחנו הילדים שלה, ומאז ביורצייט בתמוז אנחנו עולים לעשות השכרה אצלה עם ילדי הכפר בתל אביב נחלת יצחק. עם הקמתו קלט ילדים וילדות עודים מוצלים משואת יהודי אירופה, במקום זה מצאו בית מחנך ואוהב. עם שיבת העם היהודי לארצו והתגברות עליה לארץ ישראל, המשיך הכפר לקלוט נערים ונערות מכל תפוצות הגולה, והכפר היה להם כבית המחנך לאהבת העם והארץ ברוח תורה ועבודה. זה התמונה, זה המבנה. בוא ניכנס פנימה, יש תמונות, ונגיד כמה מילים על היום. ופעם בלס תגיד נחלת יצחק, תגיד שזה בגבעתיים ולא בתל אביב. בגבעתיים, אני מתקן. נחלת יצחק בגבעתיים. וגם בתל אביב. מה שאתם רוצים נגיד. בית הילדים הראשון שנבנה בקבוצת יבנה. רק תגיד את השם שלך. דוד. נקרא בית גוטפריד. בית גוטפריד. כנראה שהם תרמו את הכסף. אפשר לקחת כיסאות למעוניינים, כיסא ושירותים, ויש פה זה חשוב. אחרי זה תלכו ותעברו פה ותראו. יש לו קבר? כן, הוא קבור בהר הרצל. כן, עכשיו אני רוצה להגיד משהו לגבי הנופלים, נספר קצת על הכפר, אבל לפני כן נתחיל עם השורשים. נמצא פה בנצי שיפטן, שהוא הבן של המנהל המיתולוגי יואל שיפטן שהיה בכפר. אחרי יהושע בכך, שהיה נדמה לי שנתיים, שלוש, ארבע, משהו כזה, גם לחנוכי הגיע יואל. התמונה הזאת היא, רואים את בתיה נמצאת למעלה שם, גוטספלד, על שמה קראו כפר בתיה ברעננה. שתהיו ברעננה באחד הסיורים, תזכרו שהייתם בכפר בתיה והייתם פה. ויהושע נמצא למטה, זה מדהים, מדהים. אני פגשתי, כל פעם מגיעים ילדים שהיום אתם מבינים באיזה גיל הם, ומספרים על השנים הראשונות האלה. ומדהים, איש שלא היה נשוי, מה הוא היה בשבילם. אני חייב לפתוח חלון, מה שעשו אז, אנחנו מנסים לעשות היום. בראש ובראשונה, בית, חוף מבטחים, שייכות. הכפר הזה מוגדר, כפר הנוער עמית פתח תקווה, שחלק מכפר אברהם הוא תחת אחריותנו היום, כי גדלנו, ברוך השם, אבל השוש, ה-DNA, זה בית, זה חוף מבטחים, זה מקום. אתם נמצאים בשבועיים בשנה, שיש פה ילדים, יש פה זו משפחה תורנית, אבל זה שבועיים של חופשה מרוכזת. כל החגים, כל הזמן אנחנו נמצאים פה, נמצאים במקום שבו לא משתמשים בו כמעט, לכן הוא נראה כך. מישהו אמר לי, הכפר מוזנח, הכפר יפה מאוד, אתם נמצאים בסוף עונת השיפוצים, עם ישראל חי. רגע, מה? הנוער היום שנמצא פה היום. מה זה פה? כן. כפר של מה? כפר הנוער. איזה גילאים? אני אסביר. כפר הנוער, אני התחלתי עם מוסד עלייה שקלט הילדים, הוא היה כפר ילדים בשלב מסוים. המקום הפך להיות קהילה חינוכית שיקומית לנוער שמוגדר בסיכון. זאת אומרת, אם אני מנהל המקום, אני מנהל מסוכן. תיזהרו. באיזה שלב מסוים, הכפר הזה קיבל את אותה אוכלוסייה שצריכה עזרה, שהסידור החוץ ביתי הוא לא סידור בתור ילדים, אלא בתור מתבגרים. והמודל שמתקיים פה היום, שממשיך עם אותם שורשים של בית, של לימוד ושל טיפול, גם וגם וגם, חינוך, טיפול ולימוד.
כן, גם של ילדי עליית הנוער והרווחה, אותם ילדים שצריכים סידור חוץ ביתי, מגיעים לפה, והמיוחד שמגיעים לקבוצות משפחתיות. עבדכם מגיע לפה, בכלל לא רציתי להיות מנהל כפר נוער ולעסוק בחינוך, עסקתי, הייתי מדריך בבית ספר שדה, כפר עציון, רציתי לנהל בית ספר שדה. הגענו לפה יחד עם רעייתי, מהרבה שנים, לשנה אחת, לשליחות חינוכית, למודל משפחתי כזה. 4 שנים ללוות קבוצה, חד מינית, חד גילית, אבל קבוצה משפחתית. והסיפור הוא שביום, לפני יום אני מקבל הודעה שצריך לברך אחד החניכים בקבוצה אצלנו, שהבן שלו, הבן השלישי, הולך לכיתה א', אני צריך לברך אותו, שהוא עולה לכיתה א', זה הסיפור. הסיפור של משפחתיות, של שייכות, של זהות. הכפר הזה היום יש בו פנימיה כזאת במודל משפחתי, ילדי העיר פתח תקווה, שלא מתקבלים בשום מקום, כפר הנוער עמית פתח תקווה, מוסד עלייה, בשבילך, בנצי, כל הזמן אני אומר מוסד עלייה בשבילך, מנוחתו אדם של אבא. אנחנו מקבלים אותם, והם נמצאים במודל של פנימיית יום. ופה יש בית ספר 6 שנתי, ופה יש בכללה על תיכונית עם מכינה קדם צבאית למנהיגות טכנולוגית יהודים ולידלית, ופה אומרים, אתה שייך, אתה יכול, אנחנו מאמינים בך. אתה שייך, אתה יכול, אנחנו מאמינים בך. המאמינים בך קשור גם לתחומים ערכיים, סיפור של צה"ל, שירות לאומי, אבל לא פחות, גם בתחום הלימודי. תעודת בגרות, זה מדהים, זה חלום בהתגשמותו. יש פה חבר'ה בחינוך המיוחד שזיהו אותם ואמרו להם, אתם לא הולכים לבגרות, לא הולכים לטכני הנדסה, ואנחנו רואים להם, אתם הולכים, אתם יכולים, ברוך השם אנחנו מצליחים. כי מסתכלים קדימה עם שורשים. הייתה פה גברת נחמדה ששאלה אותי אם יש ספר על הרב חיים דרוקמן. הרב חיים, הוא היה ראש הישיבה שלי, למדתי באור הציון, אז הרב חיים דרוקמן, הוא היה פה. מספרים שאירו אותו בלילה, אמרו לו, חיים גיבור. אז אני שאלתי אותו, הרב, למה בלילה? אז הוא אמר לי, אני יודע לחכות אותו, אני לא אעשה את זה. כל בוגרי אור הציון יודעים לחכות את הרב דרוקמן. יש פה בוגרי אור הציון? אז תחכה אותו אחר כך, שלא ניפול, חודש אלול. אמר, למה יראו אותי? ישאר הילדים לא היה להם, אומרים. יראו אותו בלילה להגיד שההורים שלו הגיעו לארץ. זאת אומרת, ההסתכלות השורשים נותנת הרבה כוח, השראה, אבל צריך לעבוד קשה בהווה. היום יש פה כ-500 בני נוער מכיתה ז' עד כיתה י' ד'. יש פה קהילת בוגרים שצומחת, צומחת. יוני, שהוא מתפלל איתנו, יש פה דבר אדיר. בוגרים ובוגרות, היום בתוך צוות הכפר יש מעל 20 בוגרים ובוגרות בתפקידים שונים. חינוכיים, הדרכתיים, טיפוליים, חבר'ה שבאים כבר אחרי שעברו, ויש פה צמיחה של קהילת בוגרים שרוצים לשנות, במקום להקים יישוב בנגב, לבוא ולהגיד קיבלנו, אנחנו מקים כמעט קהילת בוגרים שתקום בעזרת השם בשכונת פג'ה, שזה דבר אדיר, ונעזרים באמת בגורמים שונים ליישם את החלום הזה. 500 תלמידים, מתוכם 40%, 35-40% בני הקהילה האתיופית. לקחנו גם את האתגר הזה של הקהילה האתיופית. זה שאלה מאוד מעניינת, מכיוון שקודם כל יש בית בוגרים בכפר, שהיום נמצאים בו כ-25 בוגרים, בדירות כאלה ואחרות, גם בצד השני, שבעצם, שסיימו את שנת הלימודים, י"ג או י"ד או י"ב, זה המקום שלהם. קהילת הבוגרים זה חבר'ה שעברו תהליך של צבא, קצונה, לימודים וכו', ורוצים לחבור יחד לבית המדרש שנקרא כפר הנוער עמית, ויש פה מכינה קדם צבאית חזקה מאוד למנהיגות טכנולוגית, ובעצם מתגבשים. כרגע אנחנו מדברים על כ-20 זוגות כאלה, צעירים, נשואים, חלק כבוגרי הכפר, חלק בני זוג לא, ומתפתח תהליך כזה שאנחנו שמחים בו, מאוד שמחים בו. מתחילים להגיע לגור באזור הכפר, מוצאים את דרכם, יש בסופי שבוע פה בית מדרש של חבר'ה שמגיעים ללימוד, הכל מתוך התחברות, מתוך, אני אגיד את זה בצורה מאוד מאוד, אני לא תניח רוסייה פה, איזה מגוון באיזה שפה לדבר את זה, מתוך אמונה שתורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. התורה היא של כולם, וזה יסוד, כי חבר'ה שמגיעים לפה לא מגיעים עם רקע של יישוב, רקע של משפחה דתית לא פעם וכו', ואנחנו מרגישים שאת האהבה הזאת מדביקה אותם דרך הביחד הזה. כזה שקט,
טוב, נתחיל מההתחלה את כל הסיור. שאלה, אני רוצה להגיד לכם, כן. שאלה, עמית, מה זה ראשי תיבות? מי מממן את זה? כן. ידעתי שמישהו ישאל על הנושא הכספי, הייתי בטוח שמישהו יצביע ויגיד, כל כך מתרגש, שם לכם פה 10 מיליון שקל. הבנו את זה, זה השלב הבא. שלב הבא. למה צריך אותו? עמית, ארגון מתנדבי יוצאי תורה וציון, תורה וציון, צריך להגיד את זה, הכרת הטוב, כל המכיר בתורתו של חברו, סופו מכיר בתורתו של מקום. מתנדבות ומתנדבים, היום זה גם מתנדבים, שלא חייבים שום דבר לאף אחד, והם משלימים את הדלתא מהתקציבים של משרד החינוך, משרד הרווחה ועיריית פתח תקווה. עכשיו יש, מה? ארגון מתנדבי תורה וציון. איך זה, אני לא יודע איך זה יוצא בראשי תורה, את תשאל אותי, את סבך אותי. למען יהדות ותורה? תודה. תורה, לא תורה וציון? חבר'ה, אם מישהו יפרסם את זה שאני לא ידעתי, אוי ואבוי לכם. אבל אני מאוד, אנחנו מאוד מאוד קשורים אליהם ומאוד מעריכים אותם. אותם ואותם, היום עכשיו זה גם דברים. שאלות? זאת אומרת, המוסד פה מוסד דתי ובאים ילדים מכל הארץ? כן, גם מכל הארץ וגם מהעיר פתח תקווה ומהאזור. אז אתה יכול להיות פה גם אקסטרנים? כן, עכשיו אין אקסטרנים, זה חשוב. מבחינה זהותית, אין מישהו שבא ללמוד פה. אמרנו גם וגם וגם. מי שמצטרף לפה, הוא שייך לקבוצת אם, או פנימייה במודל משפחתי שתיארתי, שזוג נשוי מלווה, או פנימיית יום שיש לו דמות משמעותית ומועדון, ונמצא פה גם בארוחת צהריים אוכל, ונמצא פה גם בערב וכו' וכו'. זה מאוד חשוב. כי לטפל, נכון, לא מטפלים רק בממד. אתם יודעים, יש היום בתי ספר המצטיינים. אנחנו לא רוצים להיות בתי ספר המצטיינים. זה שאנחנו שם ברשימה, לא מעודד אותי. אנחנו רוצים להיות כפר מצטיין, שמדבר על תפיסה הוליסטית, מסתכלות שלמה, ומסתכל גם על האופק של בוגרים ובוגרות, כי לצמוח גם אחרי י"ב ואחרי י"ד הוא לא פשוט למי כמוכם יודע, להמשיך, יש לנו קרן בוגרים וקרן בוגרות וכו' וכו'. יש לכם מעקב? מאוד מסודר. רגע, שהתלמידים שסיימו פה, כן. איפה תסתדרו על מבחן אקדמי? כן, מאוד מסודר. יש לנו מערך טיפול בבוגרים, בהיקפים מאוד גדולים, והלב זה אותו מודל משפחתי, אותו ליווי של המכינה אחרי זה, שמלווה. לא רק מעקב, אלא באמת חיבור. פעם הבאה, אם הייתם אומרים שכזה פורום, היינו אומרים לכם סרט, אחרי זה שמים את הקופה של התורמים. אבל פעם הבאה. אני מאחל לנו שיהיה לנו שנה, תחל שנה וברכותיה, ומעביר את המיקרופון ליוני. תודה רבה לאמירם כהן. תעברו לראות על גדליה. יוני, אני הולך, תזכור, אני אסגור פה אחר כך. כן, אפשר עוד כמה... שלח לי מייל, שני מילים. בסדר גמור. טוב, אז אני רוצה רק כמה מילות סיכום, אם אפשר ברשותכם. כי אמרנו שזה עד אחת, אז אני יכול לדבר קצת, יש לי זמן. מי שממהר לשבת... אם אתה רוצה לדבר... תודה רבה. מי שממהר ולא הכין אוכל לשבת, לא להתבייש, אפשר לצאת וללכת. אני יודע, יום שישי, ואנשים יש להם מה לעשות. אני רוצה רק באמת כמה מילים. אני התחלתי בראשית הסיור לדבר על פתח תקווה, ואנחנו היום באמת התרכזנו בכפר אברהם, ואמרתי שבעצם המקומות שהזכרנו בסיור, שזה עין גנים, מושב הפועלים שהוקם ב-1908, והגיעו לבני העלייה השנייה, וגם כפר גנים ומחנה יהודה שהיה שם, וכפר, היו פה תימנים שהגיעו, עליות של התימנים שהגיעו והתיישבו, והכל היה מסביב לפתח תקווה, ופתח תקווה בעצם הייתה המוקד שבעצם הביא לפה את ה... נתן את האפשרות לאנשים להקים נקודות מסביב. וחשוב לי להדגיש שבאמת המצב פה, אני ככה עשיתי, קראתי הרבה על מה שהיה פה, המצב פה היה מאוד מאוד קשה. פתח תקווה, שבוקר לך בשנת הרח, ב-78, הוקמה, היא בעצם ננטשה פעמיים. הפעם הראשונה אמרנו ב-78, ובאמת התחיל בסדר, ובאמת היה יבול, היה בעצם יישוב חקלאי בפתח תקווה, אבל בסוף השנה, בשנה השנייה בעצם הם נאלצו לנטוש, עזבו את המקום. הייתה בעיה כמובן של מלאריה, כולם יודעים, היו פה יתושים, לא היה מזגן, ואתם הסתובבתם בחוץ, אתם ראיתם את מזג האוויר,
בוקר לך, זה לא סתם בשיר לך, כי באמת מאוד לך פה, והתנאים היו מאוד מאוד קשים. הייתה בעיה פה של כמובן של הערבים, שהיה פה אבוקיש כישר, והיו פה בדואים שהסתובבו, והיה, החקלאים סבלו המון מגזל ושוד, ולמשל אנחנו יודעים היום על שריפות באזור עזה. בכפר סבא, שהייתה גם אז מושבה, אומנם יותר מאוחר, היא בפרעות 29 נשרפה. פשוט מאוד הערבים עלו על המקום ושרפו את כל המושבה, ולא רק את כפר סבא, גם פה סבלו משריפות והצתות, זה לא דבר חדש. אז כמו שאמרתי, התנאים היו מאוד מאוד קשים. הייתה פה התארגנות במושבה, המושבה הזאת הייתה מאורגנת מבחינת הגנה, יש פה אנשים מפורסמים, לא יודע מי שמעתם, יהודה רב, והיו פה אנשים מפורסמים שהיו אחראים פה על השמירה בפתח תקווה, אני לא מדבר עכשיו על כפר עברה, אני מדבר על פתח תקווה, המושבה. באמת המצב הקשה גרם לכך שכמו שאמרתי נעזבה. בפעם השנייה הגיעו בעצם התושבים לא לפה אלא ליהודיה, שבעצם זה יהוד של היום. החבר'ה שעלו בפעם השנייה, החבר'ה התיישבו שם והיו באים ביום בעצם לטפל באדמות ולא ישנו פה, בעצם חזרו ליהוד, התגוררו ביהוד ולא פה בפתח תקווה. בשנת 1887 מגיע הברון רוטשילד, הוא לוקח, הברון רוטשילד, אדמונד רוטשילד, הוא לוקח תחת חסותו 28 משפחות ובעצם שולח יועצים ובעצם מלווים אותם מבחינה חקלאית, הם לא היו כאלה מבינים גדולים בחקלאות, גם אני לא יודעת כמה היועצים היו מבינים, אבל איך שהם הצליחו באמת להחיות את המקום. ובאמת המושבה הייתה מושבה דתית, כמו כפר אברהם, שמיסודו של הפועל המזרחי, אבל פתח תקווה זה לא מיסוד הפועל המזרחי, כן, פתח תקווה, אלא בעצם יהודים דתיים שהגיעו גם מירושלים וגם עולים חדשים. וכמובן, יואל מוישה סלומון, לא הזכרנו את השם שלו, שהוא הנכד של הרב אברהם שלמה זלמן צורף, שבטח שמעתם את השם, שהוא החלל הטרור הראשון בארץ ישראל, שנרצח בעצם, הוא לא בדיוק נרצח, הוא הוקע בעצם 10 חודשים אחרי שהוא בעצם הפך לצמח וחטף מכות רצח מערבים, הוא ב-1850, הוא בעצם מת ב-1850, 10 חודשים אחרי שהוא התקף. שטמפר כמובן, שזה רחוב ראשי היום בפתח תקווה, כמובן שם מוכר, ודוד גוטמן הוא הביא את הכסף. והם בעצם שלושת הדמויות המפורסמות שגם מוזכרות בשיר. לא הכניסו את יהודה רב. אבל אלה באמת האנשים החשובים שבאמת אפשר לקרוא, יש התרגשות גדולה כשהם חורשים בשנה הראשונה את התלם הראשון, ובאמת יש שם התרגשות גדולה. אני פשוט הכנתי לי פה את הדברים שהם אמרו. אז שטמפר נרגש שעה שהוא תופס בידית המחרישה, הדמעות חונקות את גרונו בדוברו. כאשר צעדתי ברגל מהונגריה לארץ ישראל, חלמתי על הרגע שבו אחרוש את אדמתי במושבה. לא האמנתי שאזכה להגיע ליום הזה, תחת שמיים אלה. חברים, אתה עלינו להיות מאושרים שזכינו להיות הולכים אחרי התלם הראשון, שחורשת מחרישה יהודית באדמה שעליה הלכו הנביאים. וזאת לאחר שנעדרנו מארץ אבותינו במשך שנות הגלות הארוכה, ברוך שהחיינו והקיימנו והגיענו הזמן הזה, אני לא אמרתי בשם השם, אבל הוא כמובן ברך בשם ובמלכות, וכל החבורה עונה אמן, ונרגשים מאוד מהמעמד הזה. יחידים הם במרחב כולו, בבקעת פתח תקווה המסתרת עד הרי אפרים המכחילים במזרח, ללא עץ, ללא שיח. להקה בודדה של יהודים בעלי זקנים, חלקם לובשים עדיין מעילים כהים ומגבעות שחורות בנוסח הירושלמי, חלקם במגפיים וחוצות עיקריים בעירות ובכובעים רחבי שוליים, כדרך המתיישבים הטמפלרים בשרונה, והם מתנהלים בכבדות אחר מחרישה גדולה ותומה לשני שברים. הציפורים שחיכו כל החורף למזון שימציא להם החריש הראשון, מנטרות מקפצות בעקבותיהם כעדת חסידים קטנים. התיאור הזה של החריש הראשון בו חנוכה בשנת תרל"ט, זה סוף 78, ובעצם מתאר לנו את המעמד המרגש הזה של
של החריש הראשון, שבאמת צריך להבין, אין פה כלום, כמו ששמענו כבר, המקום הזה ממש ריק לגמרי, אין פה שום נקודת יישוב, חוץ במזרח יש קצת מתיישבים בדואים שיושבים קצת ליד הירקון. עכשיו, למה קראו לזה, בעצם קראו למקום הזה אומלאבס, למה אומלאבס? אז קראתי שבעצם המקום הזה היה מלשון מלאבס, מלשון מתלבש. למה מתלבש? הערבים היו יורדים בחורף וקצת לגדל פה דברים, כי היה נראה שזה מקום טוב, אבל בקיץ היה נהיה פה חם ויתושים ומלאריה, ואז בעצם היו עוזבים את המקום וחוזרים חזרה לשומרון, עוזבים את המקום הזה. זאת אומרת, המקום הזה היה כל פעם באים מתיישבים קצת ובורחים. אז לכן הוא נקרא אומלאבס, ככה קראתי. ובאמת, באמת, כמו שאמרתי, היה מאוד קשה מבחינת המלאריה, ולכן המקום הזה ננטש. ובפעם השלישית, כמו שאמרנו, כבר נשארו פה החברים. בשנת 1905 מגיעים הבני העלייה השנייה. עכשיו, מה מאפיין אותם? כמו שאנחנו יודעים, שהם באים רעיונות סוציאליסטים. ואנחנו יודעים שפה המושבה, המושבה דתית, היה פה רב, היו פה תקנות. החבר'ה שהגיעו בעצם 1905, בני העלייה השנייה, מה שנקרא, קצת מתחילים פה להיות במצב לא כל כך נעים, ומחללים שבת חלקם, וזה מעלה את חמתם של המתיישבים המקוריים שמתעצבנים, ואז הם אומרים להם, מה, אתם בורגנים, אתם לא רוצים שנבוא ונעבוד פה, כי הם באים כמובן עם העקרונות של עבודה עברית, אבל גם הערבים עבדו פה בפתח תקווה, בכיוון שהחקלאים פה היו צריכים הרבה ידיים עובדות. ומתחיל בעצם בלגן, והחבר'ה שהגיעו, החלוצים, קוראים לפתח תקווה, אומרים, אתם לא פתח תקווה, אתם פתח ייאוש. זה קצת מזכיר את החמוצים של היום. פתח ייאוש, והם מקימים את הפועל הצעיר, וכל מיני אגודות מתחילים, אבל בעצם, כמו שהזכרנו כבר, דוד בן גוריון וכל החברים שמגיעים, מתחילים פה כבר דבר אחר, לא מה שהיה, זה כבר... משהו אחר ממה שהתכוונו, ובגלל זה באמת מוקם כפר הפועלים, אין גנים שהזכרנו ב-1908, ומתחילים ככה, מבינים שהם פה, הם לא הצליחו להסתדר, הם באו לפה לעבוד, רואים שזה לא ילך, ודרך אגב גם סבא רבא שלי בא לפה, הוא היה נגר, הוא היה גר בין גנים, והוא היה בעצם עושה קופסאות לתפוזים, שהיו שולחים לחוץ לארץ, בפרדסים שהיו פה, היו פה המון פרדסים, היום כבר לא, אבל היו פה המון פרדסים. עוד כמה דברים קטנים, ב-1913 יש פה בפתח תקווה 3,000 נפש, שזה כמות די רצינית יחסית ליישובים בארץ ישראל, לא כמו ירושלים, זה, אבל זה כבר הרבה, זה כבר כמות. ב-1914, מלחמת העולם, יש פה מכת הרבה, הטורקים אוסרים הרבה אנשים, הרבה אנשים בורחים למצרים, ביניהם סבא רבא שלי בורח למצרים כדי לא להתגייס לצבא הטורקי. שכמובן לא היה ידוע בנחמדות לחיילים היהודים שהיו מגיעים להילחם בצבא הזה. בשנת 1917 כבר יש... גם גירשו אותנו את כפר סבא. החבר'ה שגורשו מכפר סבא, חלק... כפר סבא, זה תל אביב. חלק הגיעו גם לפה, חלק מהם גורשו גם מתל אביב ובאו דווקא למושבה בפתח תקווה. וחלק ברחו בכלל מהארץ. כן. עכשיו, ב-1917 בעצם, כשהבריטים מגיעים, אז חל המהפך, ובעצם תוך 3 שנים פתח תקווה הופכת להיות מועצה מקומית. ב-1937 היא זכתה למעמד של עיר, עוד כשהיו הבריטים פה. ובאמת, לא הזכרתי את זה קודם, אבל בעצם במושבה התנהלו מוסדות חברה וחסד, כל הרישומים של הקרקעות, וגם מחלוקות וסוגיות שונות הובאו להכרעתו של רב המושבה, זאת אומרת אמרנו, המקום היה באופי דתי והיה פה רב והיה פה בעצם הנהלה ופקידות שניהלה פה את הכל, גם בית ספר, תלמוד תורה, נצח ישראל, בית ספר לבנים ולבנות, הייתה תקופה שגם יקה הייתה פה, של הברון הירש ויקה. Jewish Charitable Association של הברון הירש, הם כבר היו עמד מ-1900, אבל... כן. עכשיו, אני רוצה לספר עוד סיפור קטן על שקראתי, יש פה ספר שקראתי, נקרא תקוות קטנות, שחיברה אותו עדי שרון, היא לבית משפחת מסנברג, הם גרו במושבה, בעצם ההורים שלה עלו מפולין,
המשפחה, סבא וסבתא שלה, סליחה, עלו, ההורים שלה גרו בפתח תקווה, והיא מספרת פה בעצם את סיפור חייהם. אז אני הייתי באנדרטה פה בדרך, אתם תראו את כביש, מי שצומת גנים, יש כביש שנוסע לראש העין, 483, ובאמצע הדרך יש שם אנדרטה לזכר הנופלים במלחמת השחרור. אחד הנופלים זה יעקב מסנברג. הבחור הזה נפל בקרב בתל אפק, בכיוון ליד... כן, ליד מבצר אנטיפטרוס, נכון. ובעצם היה לו אח שגם הוא נהרג, אבל בנסיבות מאוד טרגיות. בזמן שהמושבה הייתה קיימת, בשנות ה-20, כמה חבר'ה מהמושבה התגייסו לעזור לבציר בזיכרון, מכיוון שזה היה, סליחה, זה היה בשנות המרד הערבי, בשנות ה-30, התגייסו לעזור לבציר בזיכרון. בסוף יום העבודה החבר'ה ירדו לחוף, לחוף הים. אחד הילדים טבע, ירחמיאל מסנברג קפץ להציל את הבחור הזה, ובסופו של דבר הוא טבע ולא והבחור השני ניצל. תקופתו לא נמצאה מעולם. וכמו שאמרתי, כמעט 20 שנה לאחר מכן, אח שלו, יעקב מסנברג, נפל בקרב ליד ראש העין, ליד מבצר אנטיפטרוס, והוא מוצח עד היום באנדרטה של חללי האצ"ל שם. הוא היה בעצם חבר אצ"ל, אבל כמובן שבמסגרת הלחימה הם כבר לחמו במסגרת הצבא של צה"ל. בכל אופן, למה אני מספר את זה? כי לראות שבאמת התנאים פה היו מאוד קשים. הייתה להם גם ילדה, אחות קטנה, שגם נפטרה כשהם גרו במושבה. היא נכוותה ובעצם מתה מהכוויות, הייתה איזושהי תאונה והיא נהרגה. בעצם שלושה אנשים מהמשפחה הזאת נהרגו, וזהו, בקיצור, התנאים פה היו מאוד מאוד קשים. וזה בעצם מה שרציתי לספר. מי שרוצה לשמוע עוד, יכול לקרוא את הספר, או... נקרא הספר. הספר נקרא תקוות קטנות של עדי שרון, שמספר על החיים פה במושבה, בראשית שנות ה-20. זאת אומרת, לא על המושבה ממש בהתחלה, אלא יותר מאוחר. תודה רבה לעמית הררת. וישר כוח לכולם שבאו, תודה למלכה שכבר לא נמצאת. ונתראות בסיורים הבאים.